שלום לכם, ברוכים הבאים לצ'אט. כמו שאתם זוכרים, הוותיקים יותר, או שלא יודעים, יש לכם או פה או פה, באחד משני הצדדים, יש לכם את הכפתור של האגב, שאר אתכם לשאול שאלה. אנחנו נענה על מה שנספיק, מה שלא נספיק, אני מתנצל. בדרך כלל אחרי זה גם הצוותים עולים וממשיכים לשאול שאלות. בואו נתחיל, נראה לאן זה מתקדם. מישהו ציין שיש היום לילה לבן כי ספרד ואיטליה ישחקו יותר מאוחר, אז אחרי הצ'אט אתם כבר יכולים שערערים. טוב, דור אומר, ברור שיש גירעון, הוא לא באשמתך, תודה. אבל כאשר בחרתי בך, ציפיתי לתוכניות קצת יותר יצירתיות מאשר לעשות copy-paste על תוכניות שביבי היה עושה, אני נאלץ להישאר בצרפת, למרות שרציתי כבר לחזור לארץ. דור, תחזור לארץ. זה לא copy-paste, זה כאלה אגדות שמופצות, זה לא copy-paste, זה קבוצה של צעדים הכרחיים שאנחנו עושים בדיוק בשביל אנשים כמוך. מה שאנחנו צריכים זה שאנשים יבינו שיש פה עכשיו כלכלה מנוהלת. זה לא נועל, העסק לא נועל יותר מדי זמן, ונוצר גירעון גדול וצריך לסגור אותו. היתרון הוא שהפרמטרים האחרים לא רואים. הצמיחה במצב טוב, 3.2, 3.3%, האבטלה, 6.7%, 6.8%, זה מספרים טובים, זה מספרים של כלכלה צומחת וטובה ובריאה, שמישהו היה צריך לבוא לתקן אותה באופן מהיר ויעיל, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אם אתה שואל אותי, זה הרגע לחזור לארץ, וגם לפתוח במדינת ישראל עסק, כי מי שיפתח עסק היום ירוויח הרבה מאוד כסף מחר, מפני שאנחנו הולכים לכיוון הנכון. אוהד. השבוע הוכרז כי השלב הניסוי של המאגר הביומטרי עומד לצאת לדרך בשבועות הקרובים. מה בכוונת יש עתיד לעשות בנדרון? בכוונת יש עתיד כרגע היא להסתכל על זה, כי אין הרבה מה לעשות. זה חוק שעבר כבר ב-2009, אם אני לא טועה. הוקמה ועדת שרים לבחון את ההמשך. אני לא חבר בוועדת השרים הזאת, אז תסלחו לי שאני בדברים אחרים. מישהו שאל אותי היום, אמרתי, אני חושב שבמאגר הביומטרי נראה לי רעיון נחמד. העלו לי שבאחד מהשאלונים יש עתיד אמרה שהמאגר הביומטרי, שהיא תתנגד למאגר הביומטרי, אני חבר המפלגה, אם עשייה תתכנס ותגיד שאנחנו מחליטים נגד, וזה מה שאמרנו, וזה מה שחקרנו, וזה מה שלמדנו במערכת הבחירות, כך יהיה. זה מצחיק, שכשאני, כל עשייה חושבת בדיוק את אותו דבר, אז אומרים לנו, בוא נע, אתם לא דמוקרטיה. כשאני אומר, תשמעו, בנושא הזה אני חושב בצורה אחת, ויש חברים אחרים בעשייה שחושבים בצורה אחרת, אז אומרים, בוא נע, אתם דמוקרטים מדי, מה זה? כל אחד עושה מה שהוא רוצה? תחליטו. רונן, מאיפה אתה מבין בגז? אתה מבין בדבר אחד, איך לגמור את האזרחים. נכון. צריך להפיל את הממשלה שגורמת נזקים בלתי הפיכים למדינה. טוב, זו הייתה שאלה מאוד אובייקטיבית שבאה מתוך סקרנות אמיתית לדעת. תראה, רונן, אתה, ואני רואה שיש פה עוד אנשים ששואלים לגבי הגז. קודם כל, אפשר להגיד הרבה דברים על ההחלטה בנושא הגז. חפוזה היא לא הייתה. ועדת צמח ישבה קרוב לשנה, מעל 9 חודשים. אחת מהעבודות היותר מקצועיות ורציניות, אם מישהו רוצה לראות את הפרוטוקולים שלה פורסמו. במהלך מערכת הבחירות, אנחנו אמרנו, אנחנו יש עתיד, וגם אני אמרנו, אנחנו לא מספיק מרוצים ממסקנות ועדת צמח, צריך להשאיר יותר גז במדינת ישראל. ואכן שינינו את ההחלטות, שינינו את מסקנות ועדת צמח, הוספנו 20% לכמות הגז שתישאר בתחומי מדינת ישראל. זאת אומרת, אנחנו העלינו את זה ל-540 BCM, BCM זה מיליארד מטר מעוקב של גז, שישארו לשימוש מקומי. זה מספיק בשביל שנעביר את כל מדינת ישראל לשימוש בגז, אוטובוסים, מפעלים, כל דבר שאתם רוצים יעבור לשימוש בגז טבעי ב-30-29 השנים הקרובות. את יתר הגז, במקום לקבור לעוד 30 שנה, אנחנו נמכור בשביל להוציא את הכסף הזה לחינוך ולתרבות ולרווחה ולבריאות ולכל מה שחשוב לאזרחים. כל אזרח ישראלי ירגיש הישר לכיסו את הרווח בזה שאנחנו מוכרים את הגז ומייצאים את הגז, אחרי שנשאיר את כל מה שצריך להשאיר במדינת ישראל. פיני, מה לגבי אנשים שאין להם אינטרנט, מחשב או פייסבוק, למה לא תתראיין ותענה לכתבי התקשורת? אתה מייצג רק את האנשים שיש להם פייסבוק. היום הייתי, פיני, ברדיו, התראיינתי בתוכנית של דוד בן בסט, ברדיו האזורי, אתמול או שלשום, אני כבר לא, הכל נראה לי רצף אחד מתמשך. התראיינתי אצל רזי, התראיינתי בטלוויזיה, אני מתראיין כל הזמן, ואני גם מדבר בפייסבוק, מפני שהפייסבוק הוא כלי, כמו כל כלי אחר, כמו כלי תקשורת בעמוד הפייסבוק שבו אתה נמצא כרגע. יש קרוב, כמעט 250,000 בני אדם, מה המספר האחרון? 217,000 בני אדם, זה כלי תקשורת ישראלי גדול, אז אני גם נמצא פה. עדי, יאיר, תומך בך בכל ליבי, לא מתייאש שבחרתי בך, יש כאלה שלא מפרגנים, אני מקווה שהם ימשיכו להישאר בפייסבוק ולא יגיעו לקלפי. קודם כל שיגיעו לקלפי, אני בעד העלאת אחוז הבחירה, כמה יותר אנשים שהולכים לבחור, זה יותר טוב, עדי, אני מודה לך, רוב האנשים מרגישים כמוך.
היה לנו, היו שני סקרים בשבוע האחרון, באחד היה לנו בערוץ 10 19 מנדטים, היום היה בגלובס 18 מנדטים. כמו שאתה רואה, הבוחרים של יש עתיד יודעים שאנחנו עושים את הדברים הנכונים, והם נשארים נאמנים, ומי שחיפש הוכחה שזה לא מפלגת אופנה, אלא מפלגה חזקה ויציבה, קיבל אותה בימים האחרונים. אנחנו לא מודאגים, כשאתה עושה מה שנכון ומה שאתה מאמין בו, ביושר ובעקביות, אנשים בסופו של דבר תמיד יבואו ויתנו בך אמון, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. קרוליין שואלת אם הצ'אט עולה משהו בחינם. קרוליין, זה בחינם לגמרי. ואם צריך לממן לך את החשמל בבית, יש על מה לדבר. שיפרה, הלוואי ולרוב האוכלוסייה הייתה אפשרות לצאת נגד הממשלה בקיצוץ שכרנו ולבטל את הגזירה כפי שעשו חברי הכנסת עבור עצמם. מביך. אני לא יודע אם מביך זה המילה. צריך להבין, היום היה דיון על החלק הראשון בקיצוץ, הם קיצצו, חברי הכנסת החליטו לקצץ לעצמם לא 10% אלא 1%, אבל זה עדיין לא נגמר, אנחנו ממשיכים להיאבק על זה, אני חושב שהקיצוץ של חברי הכנסת והממשלה ואני צריך להיות 10%, אני חושב שזו דוגמה טובה, בתוך הכנסת יש איזה כמובן התנגדות גדולה, אנחנו נאבקים. כמו שאתם יודעים, אני לא נוהג לוותר. מה שאני לא מצליח עכשיו, אני אצליח בהמשך. זה השיטה, אתה מאמין במשהו, לך על זה ולך על זה ולך על זה ואל תוותר לעולם. זוהר, מה קורה עם נישואים חד מיניים? קודם כל, אם מישהו מתבלבל לרגע, אנחנו בעד. אנחנו בעד ברית הזוגיות, גם לזוגות חד מיניים. הוגשה השבוע הצעת חוק דווקא של התנועה, שהיא מפלגה ליברלית, לגבי ברית הזוגיות שלא היה בה, זה לא היה שבוע, השבוע שעבר, שלא היה בה נישואים חד מיניים, אנחנו אמרנו, אנחנו נתנגד, אלא אם כן יוסיפו לזה את נושא ברית הזוגיות לזוגות חד מיניים. גם לי אושר גדול היום ההחלטה של בית המשפט העליון בארצות הברית, אני חושב שזה מה שצריך להיות פה, אנחנו צריכים לחתור, ואנחנו נחתור ללא הרף, לזה שלזוגות חד מיניים תהיה אפשרות במדינת ישראל להתחתן, וגם להיות הורים, וגם לקבל את כל הזכויות של כל זוג אחר. סיגל, תגיד יאיר, אתה רציני, אתה יורק עלינו ועוד בא לשאול אותם אם אנחנו צריכים מטריה מהגשם. תראי סיגל, היה לך הזדמנות עכשיו, היה לך דקה שיכולת לשאול אותי שאלה רצינית בנושא שמטריד אותך באמת, ועל מה בזבזת אותה? עוד על קלישה, מלא אלבון חדש ומקורי, זה אלבון ישן נורא עם המטריה והגשם. אביתר, בבחירות האחרונות הצבעתי ליש עתיד, עד אז הצבעתי לליכוד, עכשיו כשאני מביט בהתנהלות של לפיד, אני מבין שהשמה באופן יחסי שלי, למה? כי שנים שיקרו לנו. תראה, אני לא יודע אם שיקרו אביתר, אני רוצה להאמין, ואתה יודע מה, יש לי בסיס להאמין שאנשים עשו את מה שהם האמינו שנכון, גם אם הם טעו. כשאני נכנסתי לתפקיד, אכן היה בור גדול. אני מרגיש לעתים קרובות שצריך היה לטפל בזה אחרת. נראה לי מיותר להסתכל אחורה בזעם, נראה לי הגיוני להסתכל קדימה ולהגיד, אוקיי, מה עושים, איך מתקנים, איך משתמשים בזה שהכלכלה הישראלית בסך הכל במצב טוב, מוחקים את הבור הזה, גם אם זה, אמרתי, אם זה צריך להיות מהר, יעיל וקשוח, בשביל מהר ככל האפשר להחזיר את המדינה לידיך ולידי אנשים כמוך, ובעיקר לידי מעמד הביניים הישראלי, שהוא זה שבחר את יש עתיד, ובו אנחנו מאמינים ולא אנחנו עוזרים. אירינה, יאיר, כל הכבוד לגבי הניצולים, סוף סוף יש יוזמה, שנים רבות אנחנו מחכים, נקווה שזה ילך מהר לפני שנמות. אירינה, קודם כל תרגישי טוב ותהי בריאה. למקרה שמישהו לא יודע, אנחנו הוספנו מאז נכנסתי לתפקיד 500 מיליון שקל לניצולי השואה. זה, אני חושב, חסר תקדים. חלק ניכר מהכסף הוא כסף שצבוע במיוחד לנושא של תרופות מצילות חיים. בערך נגיד מתוך 100 מיליון שקל לשנה 15, קצת יותר מיליון שקל הם לתרופות מצילות חיים. אנחנו עצרנו, היה ניסיון להוריד שעות סיעודיות לניצולים, עצרנו את זה, עשינו תהליך שמי שלא מכיר את הנושא נראה לו לא חשוב, אבל הוא חשוב של איחוד הרשימות. היום יש סוף סוף רשימה אחת מסודרת של כל ניצולי השואה. אנחנו יכולים למפות מי הם האנשים, מה הם הצרכים האמיתיים שלהם, וללכת ולעזור להם. אנחנו עסוקים בזה, אנחנו עובדים בזה. האנשים האלה צריך לטפל בהם עכשיו, לא לחכות על הכסף, זה מה שאנחנו עושים. אורי, ככה מוותר על הלילה לבן, אורי צודק, הרי יש עכשיו לילה לבן בתל אביב. קודם כל זה, תדע, זה עד 4 בבוקר. לא שאני מבטיח שאני הולך לבלות, יש לי כל מיני דברים עוד אחרי הצ'אט, אבל באופן כללי, כן, זה יום טוב לצאת לבלות בתל אביב. טוב, אתה רניתי, סימה אומרת שהיא לא רוצה לדבר איתי ברוגס, שזה הגיוני מאוד לעלות אין, אבל לדבר איתי על זה שהיא לא רוצה לדבר איתי. גם מאיר שואל על הגז, אז עניתי, אני אומר שוב, גם הוא שואל, מה בער לכם להחליט? מאיר, לא בער לנו. אני אומר לך, היה תהליך ארוך, ממושך, מסודר, מאורגן, עם החלטה טובה מאוד שפועלת לטובת כל אזרח בישראל.
יעקב, שאלתי אותך שאלה בשבוע שעבר לגבי אמי בת 88, נחל כיסא גלגלים, ניצולת שואה, מדוע החלטתם להוריד לה 500 שקל בחודש ועדיין לא ענית לי, או שאתה עסוק מדי או שאין לך זמן בשבילי כי אני לא מספיק חשוב בשבילך וגם לא אמא שלי, אמשיך להילחם, זכור את הבטחותיך לניצולי השואה. יעקב, אני מנסה לנחש על מה אתה מדבר. יש דיון גדול על הנושא הסיעודי, אני רוצה להסביר לך אותו. אנחנו עשינו, אנחנו זה במקרה הזה, זה משרד האוצר, עשה ניסוי מאוד מאוד מסודר, מאוד מבוקר, לנסות לקחת חלק מהכסף שמוקדש לטיפול סיעודי, ולהעביר אותו מחברות כוח האדם ישירות לאדם המטופל. התברר שזה מרוויח מאות שקלים בכל חודש ישירות לחשבון הבנק של המטופל, של הזקן הסיעודי. רק מה, חברות הכוח האדם לא אוהבות את זה, זה חברות גדולות, חזקות, עם לא מעט לוביסטים, שלא נהנות מהרעיון שלוקחים מהם כסף, מעבירים אותם ישר לזקנים, כי זה לא מאפשר להם לחתוך את הקופון שהן רגילות לחתוך. אז אנחנו החלטנו שלא ניתן לזה לקרות, ולמרות שידענו שתהיה מתקפה, אנחנו מעדיפים להעביר את הכסף הזה ישירות לאמא שלך. והבעיה הגדולה שאנחנו נתקלים בה עכשיו, זה שהמטפלים שהם שליחי חברות כוח האדם, מדברים עם הקשישים הסיעודיים, אומרים להם, תיזהו, גונבים לכם כסף. לא גונבים להם כסף, נותנים להם כסף, לוקחים אותו מחברות כוח האדם, נותנים אותו ישירות לזקנים. בכל הפיילוט שנעשה באופן מסודר, אני אומר שוב, התברר שמאות שקלים נכנסו לחשבון של אנשים כמו אמא שלך, אני מציע שבמקום להקשיב ללוביסטים, תסתכל בחשבון של אמא שלך. דניאל אומר, יאיר שלום, הייתי מצפה ממך לא להיכנע בעניין סגירת מרכולים ופעילויות בתל אביב בשבת, מספיקה לנו ירושלים חרדית. ירושלים, אני היום עובד בירושלים, דניאל, היא לא חרדית, היא עיר שיש בה לא מעט גם חיי לילה, גם חיי תרבות. לגבי תל אביב, אני לא מבין למה צריך לסגור חנויות ובתי, גם בתי עסק זה בשבת, אם בעל החנות רוצה לפתוח. צריך לשמור כמובן על זכויות העובדים, צריך לשמור על יום מנוחה לעובדים, אבל הוא יכול להיות גם ביום ראשון. מצד שני, בגץ אמר, ובגץ בזה צודק, אמר, יש חוק. אתם לא מרוצים מהחוק, תשנו את החוק. כל עוד יש חוק, אתם צריכים לשמור על החוק. לעולם לא תמצא אותי, דניאל, פועל, אומר משהו נגד החלטות של בגץ, ושבגץ הוא מה שכינה בזמנו אלן דרשוביץ, מגדלור שמאיר לכל רחבי העולם המערבי, מגדלור של סובלנות ומגדלור של הגנה על האזרח. אז לא צריך לצאת נגד בגץ. החוק לא טוב, צריך ללכת ולשנות את החוק ולאפשר לעיר כמו תל אביב, שהיא עיר חילונית לגמרי, לפתוח את מה שבא לה לפתוח בשבת, כל עוד מקפידים על הזכויות של העובדים. עמוס, מר לפיד, האם זה מתיישב עם הכרזותיך שבמקום לעודד את החרדים לצאת לעבודה, אתה מגדיל את קצבאותיהם ואז הם ממשיכים בסורם? עמוס, אני לא בדיוק בטוח שאני יודע במה העלינו את קצבתם, כי הם בעיקרון מתלוננים מרה שקיצצנו את הקצבאות שלהם. יש קיצוץ חד בתקציבי הישיבות, יש קיצוץ בקצבאות הילדים שזה משליך באופן חד מאוד על הציבור החרדי, יש קיצוץ בתקציבים אחרים, כך שאני לא בדיוק יודע במה מדובר, אבל הם ישמחו לשמוע שהעולם הוא לא מה שהוא חשב שהוא. אני לא נגד חרדים, אני לא שונא חרדים, אנחנו חושבים שצריך להעביר את מדינת ישראל מתרבות של קצבאות לתרבות של עבודה. חלק מהפערים, כל הזמן מדברים על מדדי שוויון, מה שנקרא מדד ג'יני, הפערים הגדולים בחברה הישראלית. למה יש פערים כל כך גדולים בחברה הישראלית? למה יש כל כך הרבה עוני בחברה הישראלית שהיא חברה יצרנית ומצליחה עם תל"ג גבוה? מפני שיש פה תרבות של קצבאות שהחליפה תרבות של עבודה. אנחנו מוכרחים להוציא אנשים לעבודה. במשפחות שבהם שני בני הזוג עובדים, אין כמעט עוני. זה פחות מ-5% עדיין מתחת לקו העוני, ואת זה אפשר לפתור עם מס הכנסה שלילי. אז המטרה שלנו להעביר את מדינת ישראל מקצבאות לעבודה, ואנחנו עושים את זה עכשיו. זה תהליך כואב, זה הרגלים שקשה לשנות אותם, אבל אני לא באתי לאוצר או לפוליטיקה בכלל בשביל לשבת ולהסתכל על דברים שלא פועלים ולהגיד, אוי ואבוי, מה, לא נעשה שום דבר. באנו באמת לשנות דברים. יואב אומר, אחרי שהפרת כמעט כל הבטחת בחירות ועוד התיימרת להציג פה פוליטיקה חדשה, נראה לך שמישהו עדיין מאמין לך? אני מקווה שזה לא היואב שלי שואל את השאלה הקשה הזאת. תראה יואב, אני רוצה להציע לך להיות טיפה יותר מקורי. האופוזיציה, וזה התפקיד שלה, כל פעם אומרת שהאנשים שמנהלים את הממשלה הם אנשים לא אמינים. זה המטרה של כל אופוזיציה, לפגוע באמינות ולהגיד הם שקרנים, שקרנים, הם לא קיימו את הבטחות הבחירות שלהם. זה כמעט נוגע ללב עד כמה האופוזיציה במדינת ישראל דואגת להבטחת הבחירות שלי למצביעים של יש עתיד. אז א', הסירו דאגה מלבכם, המצביעים של יש עתיד, כמו שאתם יודעים מהמספרים, בסך הכל מאמינים ומרוצים. הם יודעים שהכוח הגדול שלי אל מול הבוחרים זה העובדה שהם מאמינים לי ושהם יודעים שאני אדם ישר ואנחנו מפלגה ישרה. אז
יש להם להגיד, לא קיימו את הבטחותיהם. כן, עברו 3 חודשים מאז שמוניתי לשר האוצר, ולא שינינו את כל תולדות מדינת ישראל, 65 שנה של טעויות ודברים שצריך לתקן ב3 חודשים. כן, בסוף אנחנו נקיים את הבטחותינו, ואנחנו חותרים ללא לאות, ולא מוותרים לעולם. זה ה-DNA שלנו, שאנחנו אף פעם לא מוותרים. אז המשפט הזה, אם לא מאמינים לך, אתה צריך להיות, יואב, טיפה יותר מקורי מאשר לקנות את מה שמוכר איזה איש יחסי ציבור שהאופוזיציה שכרה בשביל להילחם בקואליציה, באמת. טוב, דניאל שואל, מה דעתך למינוי של יעקב פרנקל הנגיד החדש, האם ימשיך את דרכו של פישר? דניאל, אני כמובן מאוד מרוצה ממינוי של יעקב פרנקל הנגיד החדש. זו החלטה שהייתי שותף לראש הממשלה ואני, על פי החוק, אנחנו אלה שמחליטים על הנגיד החדש. יעקב פרנקל היה נגיד, כבר היה נגיד מוצלח לכל הדעות. חתן פרס ישראל, אחד הכלכלנים המוערכים בעולם. הוא ופישר, מעבר לכל דבר אחר, החברים הכי טובים כבר, אני יודע, משנות ה-70, זאת אומרת, אני יודע, 40 או יותר מזה, 40, מעלה מ-40 שנה. אני מקווה שהוא יהיה באמת, לא מקווה, אני מאמין שהוא ימשיך את דרכו של פישר, ישמור על הכלכלה הישראלית, ישמור עלינו פני משברים, ישמור, יש איזו שמרנות מבורכת בדרך שבה אנחנו מתנהלים בעניינים הכלכליים, בגלל זה אנחנו לא מתרסקים כמו שמדינות אחרות סביבנו התרסקו, אז אני מאוד מרוצה, הוא גם איש מאוד מאוד נחמד ושכן שלי אפילו. בלה שואלת, רגע, תית, גרון וזה, פעם קודמת לא ענית לנו השאלות. פלא, מה אני אעשה? אני לא יכול להספיק. עולות מאות שאלות. למה לא תקצצו מאיפה שצריך? הרי כאלה שמזמינים מיטות בחצי מיליון בקצב כזה, ניתן לסגור את הגרעון מהר מאוד. תראי, בלה, אני מבין שהמיטה הזאת הקפיצה הרבה אנשים, אבל לא שם המיליארדים. אנחנו, מה זה מקצצים איפה שצריך? אף אחד לא אוהב לקצץ. אף אחד לא אוהב להיות זה שמקצץ. מה שאנחנו עושים עכשיו זה תיקון הכרחי לכלכלה הישראלית, כי אני לא יודע איפה את עובדת בלה, אבל הדבר הכי חשוב לך הוא שיהיה לך מקום עבודה. מה שעשינו זה לדאוג לאנשים שמקום העבודה שלהם יישמר. בסופו של דבר, אם מדברים על קיצוץ נכון, שאם מעלים את המע"מ באחוז כמו שעשינו, זה כואב בכיס. אני לא כופר בזה. אבל הדבר הכי כואב שיכול לקרות לכיס שלך זה שתאבדי את מקום העבודה שלך. את זה אנחנו מנענו. את זה אנחנו מנענו, ואת צריכה את זה לזכור, שבסופו של דבר שמרו על הכלכלה מסביבך, כדי שאם יש לך ילדים, אז המעונות שלהם ובתי הספר שלהם המשיכו לעבוד, ואם יש לך סבתא, יהיה לה בית חולים מתפקד ללכת אליו. על זה אנחנו שמרנו, ומקום העבודה שלך נשמר, וזה הדבר העיקרי שלשמו אנחנו עובדים, ועם זה הצלחנו. את זה כבר אנחנו היום, כבר היום ברור מהפרמטרים הכלכליים, שבסופו של דבר את הדבר הזה כבר עשינו, שמרנו על הכלכלה הישראלית מקריסה. נליאור, אני רוצה להגיד לכם שהצוות שלי, שהוא אנשים מאוד צעירים, לאט לאט הולכים ומקטינים את האותיות על המסך מולי. אני מודה לך, כן. אני מזדקן פה באופן תהליכי, כן. נליאור, מה קורה עם כל הכסף שאתם מבטרים עליו בחברות הגדולות אצל הטייקונים במיסים שלא גובים? נליאור, תראה, בפעם הראשונה מזה שנים מטפלים בזה. אני הקמתי 2 ועדות מאז שנכנסתי לתפקיד. עכשיו, כשאומרים, מישהו אומר, הקמתי ועדה, זה נשמע כאילו הוא פטר את עצמו מאחריות. אבל אם תסתכל על השנים האחרונות, זה להפך. אני יודע, ועדה כמו ועדת ששינסקי שינתה את כל נושא תמלוגי הגז והנפט במדינת ישראל יותר מכל ההחלטות שנעשו. למה? מפני שלוועדות האלה היום, מבחינה חוקית, יש שיניים. לקחתי או ביקשתי מאותו ששינסקי, פרופסור איתן ששינסקי, לעמוד בראש ועדת ששינסקי 2, שעכשיו בוחנת למשל את התמלוגים של משאבי הטבע של מדינת ישראל, כדי שמישהו שקורא מהאדמה דברים ששייכים לאזרחי ישראל לא ישלם על זה תמלוגים 0. אנחנו בוחנים את כל הדבר הזה מחדש. ועדה שנייה, ועדת אנדון, בוחנת את הסדרי החוב של הטייקונים. אנחנו שאלנו את המס בחוק לעידוד השקעות הון, מפני שאנחנו מאמינים שהחברות הגדולות צריכים לשלם יותר. התחלתי מסע ומתן עם החברות הגדולות, טבע למשל, על נושא הרווחים הכלואים. אז כולם רוצים שניכנס עם גרזן ותת מקלע למשרדי החברות הגדולות וניקח מהם את הכסף. אתה לא רוצה שתהיה פה חברה שבה אסור לאנשים להצליח, ואתה גם מדינה. מדינה לא משנה את החוקים שלה ואת ההסכמים שהיא חתמה עם חברות בינלאומיות גדולות, ככה כלאחר יד. ואני רוצה להזכיר, החוקים, למשל, חוק הרווחים הכלואים הוא חוק לא טוב. אבל זה חוק שעבר בכנסת, באור יום מלא, חלק ממפלגות האופוזיציה שהיום צועקות מרה, הצביעו בעדו. זאת אומרת, זה לא, זה, עכשיו, כשאתה רוצה לשנות את ההסכמים, תארי לך שמישהו בא אליך הביתה, אומר לך, תראה, בדקנו, החלטנו שלא שילמת מספיק מס הכנסה ב-2007,
אנחנו רוצים שתעביר לנו 50,000 שקל וחזרה. מה היית עושה? היית הולך לבית המשפט וצועק בצדק שלא משנים בדיעבד את חוקי המשחק. אז צריך להיות זהירים וצריך להיות מסודרים, ונעשים היום יותר דברים ממה שנעשו שנים על שנים בשביל לקחת חלק מהכסף הגדול של חברות הענק כדי ליצור שוויון במשק, ואת זה אנחנו עושים בלי לערער את המשק. הרבה יותר קל לשבת באופוזיציה ולצבוח. אורן שואל, אחרי הכתבה על ההשתמטות החילונית, שמבחינתי שווה להשתמטות החרדית, אגב, אני מסכים. למרות שההשתמטות החרדית היא מאורגנת, זאת אומרת, המדינה בעצם תמכה בה, שזה הכאב הגדול, ההשתמטות החילונית היא פרטנית. האם לא כדאי לחייב כל מי שלא יכול לשרת בצבא מבחינה נפשית, מוצדק או לא, לתרום שירות לאומי כחובה במקומות חשובים כמו בתי חולים, בתי נזקקים וכו'. תראה, אורן, ההשתמטות החילונית היא רעה חולה, היא דבר מגונה. אנחנו צריכים באמת להגיד לחבר'ה האלה שהתביישו להם ולעמד מולם ולהגיד להם, אתם לא ראויים למדינה סביבכם. צריך להילחם בתופעה הזאת, צריך לבדוק את המתחזים יותר בקפדנות, צריך לדאוג לזה שאנשים יתגייסו. אנחנו שומטים את הקרקע מעל הצידוק הפנימי שלנו כחברה אנושית. אם מישהו אבל יש לו בעיה נפשית, אז יש לו בעיה נפשית. אנחנו לא צריכים עכשיו להתחיל להתייחס לאנשים שיש להם בעיה נפשית, כאילו הם מצורעים. זה אדם שיש לו בעיה נפשית, צריך להתייחס לזה בכבוד ובזהירות וגם בחמלה. אבל צריך לדאוג שכל אלה שמנצלים לרעה את המערכת בשביל להשתמט משירות, ידעו שהמדינה לא תסלח להם ולא סולחת להם בקלות. שחר שואל, שלום יאיר לפיד, אומנם השאלה מיועדת יותר לשי פירון. תגידו, אני אביא את שי פעם הבאה, זה נורא כיף כשהוא עשינו מה יחד שט וזה היה מצוין. אבל בכל אופן, לא נותן לעצמי ציונים, היה מצוין לי להיות איתו. בכל אופן, אשאל אותך מה עמדתכם כלפי בתי ספר מקצועיים, לאפשר לאלו שבכל מקרה לא יוציאו בגרות, לצאת ממערכות החינוך עם מקצוע לחיים. שחף, אני מאוד מאוד בעד זה. ויש עתיד בעד זה, זה חלק מהמצע שלנו במדינות, ברוב מדינות אירופה, בתי הספר המקצועיים הם בערך חצי ממערכת החינוך. יש מדינות כמו אוסטריה שאפילו יותר, פינלנד, אם אני לא טועה, זה 40%. הרי מה קורה? מדינת ישראל קידשה את הבגרות העיונית. אבל בכל שנה, בשנה האחרונה, רק 48.1% מהתלמידים הוציאו בגרות. זאת אומרת, יותר מחצי מהתלמידים למדו 12 שנות לימוד, ואין להם תעודה אפילו להראות שהם עשו משהו. לא עדיף היה שילמדו בבית ספר מקצועי, ושבבית הספר הזה יבוא עם תעודת הנדסאי, או מתכנת מחשבים, אז זה פחות מכובד. אז צריך להחזיר את בתי הספר המקצועיים, להגדיל את בתי הספר המקצועיים, להקים אותם מחדש ולתת לאנשים לעבוד. זו יוזמה שאנחנו עוסקים בזה. דיברתי על זה עם שי לא פעם, כי בכל זאת משרד האוצר מממן חלק מזה. בתי הספר המקצועיים נמצאים היום במשרד הכלכלה. משרד החינוך ייכנס לשם בתור מי שבודק את זה מבחירה מקצועית. אנחנו נעשה מזה פרויקט משותף ונחזיר את כבודם של בתי הספר המקצועיים. זה דבר טוב, זה דבר נכון, וזה לא פחות מכובד מבית ספר עיוני. אלי שואל, למה לא עשיתם מע"מ דיפרנציאלי? אלי, הייתי ב-OECD, נסעתי לבקר, נסעתי למפגש מקצועי עם ה-OECD. ה-OECD זה ארגון הגג של רוב המדינות המתוקנות, ארגון הגג הכלכלי. בעיקר ישבו והחמיאו לנו שעמדנו בלחצים הפופוליסטיים ולא עשינו מע"מ דיפרנציאלי, כי המע"מ הדיפרנציאלי נכשל ברוב המקומות שבהם הוא הונהג. למה? כי זה מהר מאוד הופך להיות ממע"מ דיפרנציאלי למע"מ סקטוריאלי. כי אז איך נחליט מי דיפרנציאלי? נגיד, רגע, מזון תינוקות. כן, צריך מזון תינוקות. אז חיתולים לא? חיתולים כן. בגדי ילדים, רגע, עשינו מזון תינוקות וחיתולים. לא צריך בגדי ילדים, הוספנו בגדי ילדים. אז למה בגדים של ילדים בני 12 לא, ובגדים של ילדים בני 5? זה אינסופי. כל שבוע יבצעו לך עוד ועוד ועוד קבוצות לחץ של אינטרסנטים שירצו להכניס עוד ועוד דברים למעם הדיפרנציאלי. היתרון הגדול של המעם, המעם הוא מס קשה. היתרון הגדול שלו זה שהוא מס פשוט, שהוא רוחבי, הוא על כל המשק, אתה קל לחשב אותו, כל עסק יודע לחשב אותו, אתה לא הופך את זה למשחק. תראה מה קורה עם המעם פירות וירקות על המלחמה, כן יעלה, לא יעלה, כן יעלה, כי דבר אחד הוציאו מן המעם, זה לא בריא, זה לא נכון, זה לא כלכלי, זה מסוג הסיסמאות האלה שנשמעות מאוד צודקות, ועכשיו רוב המדינות שעשו את זה מנסות לרדת מזה לאט לאט. מיכאל, מאיפה אתה חושב, למה אתה חושב שיהיה טוב בעוד שנתיים, כפי שאתה נוהג להבטיח? מיכאל, מפני שאני רואה את הנתונים. תראה, קודם, יש פה שני דברים. יש הנתונים עצמם שאמרת אותם כבר, שהצמיחה במצב טוב, שההבטלה במצב טוב. יש כניסה של השקעות זרות. אתה יודע, אני יושב בשבוע שעבר במשרדי, יום שלישי,
מתחיל, יש דיון עם חברת אינטל שרוצה להרחיב את המפעל שלה פה. אחרי זה נכנס ג'ון צ'יימברס, היושב ראש של סיסקו. סיסקו זה חברת מידע טכנולוגיה הכי גדולה בעולם, מדבר איתי על להרחיב את המפעלים שלהם פה. הוא יוצא, נכנסים 30 אנשי עסקים סינים שבאים כי הם רוצים למצוא פה עסקים. הם יוצאים, נכנס שר הטכנולוגיה ההודי, סיבל, יושב איתי, אנחנו קובעים על הקמה של קרן מחקר ופיתוח משותפת, כי הם מחפשים דרך להיכנס הנה. הם יוצאים, אני כבר ראשי שחרחר עליי, אבל נכנס יושב ראש סימנס העולמית, החברה הגרמנית, שאומר, אני רוצה להרחיב פה את העסקים שלי. אז אני הולך למשרד האוצר, אני אומר, חבר'ה, תגידו, אני בכל זאת עוד חדש פה. זה תמיד היה ככה, אומרים, זה לא היה ככה מעולם. למה האנשים האלה פה? האנשים האלה הם פה כי הם מעסיקים את האנליסטים הכי טובים בעולם. והאנליסטים הכי טובים בעולם אומרים להם, תשמעו, ישראל היא הזדמנות. ישראל היא הזדמנות כי יש לה כלכלה טובה, ובגלל גירעון חד פעמי, הכלכלה הטובה הזאת פתאום יורדים בה המחירים, ועכשיו זה הזמן להשקיע. אז אני אומר לך, יהיה פה עוד שנתיים טוב, מפני שכל העולם מזהה שאנחנו חברה שהיא מבוססת חדשנות, אנחנו חברה שיודעת להשתנות, ואנחנו חברה שיודעת להתגבר על מכשולים. אתה יודע כמו מה זה יהיה? אם אתה מספיק מבוגר, אז אתה זוכר, ב-91 נחתו פה כמעט בין לילה 1.5 מיליון עולים מרוסיה. אנשים משכילים וחרוצים. המדינה אמרה, אנחנו נתמוטט. פעם חישבנו שזה כאילו נכנסת לארצות הברית כל צרפת. זה היה הפרופורציות. אמרו, המדינה תהיה, איך נעמוד בזה? מה שקרה מזה באמת זה בום כלכלי אדיר, כי זה הכריח את מדינת ישראל להתארגן אל מול משבר, לעבוד קשה ולהצליח. בזה אנחנו טובים. אז אני אומר לך שעוד שנתיים יהיה פה הרבה יותר טוב עוד ממה שאנשים חושבים. אורן שואל, דרשת מפקידי האוצר חזון, ואני שואל, איפה החזון? כרגע הסברתי אותו, אבל אם אתה מתעקש, אורן, אני אסביר, אני נורא אוהב להסביר אותו, אז אני מוכן להסביר, אני מוכן שישאלו את זה שוב ושוב ושוב. החזון הוא שאם אתה עובד בשביל מעמד ביניים חזק, אז זה עושה שני דברים. אחד, זה גורם לזה שמעמד הביניים מתחזק, משלם מיסים, ויש לך כסף לטפל בחלשים. ויש לך כסף לטפל באנשים שהם היום שקופים בעיני החברה הישראלית. החזון הוא שאם אתה ניגש לחלקים בחברה הישראלית שעד היום לא השתתפו במשחק, כמו החרדים, כמו הנשים הערביות, ואומר להם, נגמר, אנחנו מעכשיו מכניסים אתכם לתוך שוק התעסוקה, זה מייצר צמיחה. החזון הוא שאם יש לנו גז, אנחנו נהפוך אותו בסופו של דבר למנוף עצום בשביל להעביר, לעשות משק שהוא חסכוני מצד אחד ויעיל מצד שני. החזון הוא לקחת את הכלכלה הישראלית ולהסתכל איך אנחנו הופכים אותה למנוף למעמד הביניים הישראלי, כי מעמד הביניים הישראלי יוביל את הקטר קדימה. על זה דיברנו בבחירות, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, וגם כשאנחנו פותרים משבר, כמו שפתרנו עכשיו, זה משרת בעיקר את מעמד הביניים הישראלי, גם אם זה כואב ברגע הראשון. אילנית, דפני ליף ממש רוצה לדבר איתך, מר לפיד, היא רשמה עכשיו שדוחים לה פגישות איתך בקצב מטורף, אולי תשוחח איתה בצ'אט שכולנו נשמע, א', דפני ממש מוזמנת, זה גם נכון, ואם את בקשר עם דפני, תמסרי לה התנצלות, זה באמת, אני חושב שאו פעמיים או שלוש ביקשנו לדחות פגישה. תראו, ימי תקציב זה התקופה הכי מטורפת בחייו של כל שר אוצר. אצלי נכנסתי לתפקיד, מיד היינו צריכים להעביר תקציב, ואז המנכ"לית של משרד האוצר ילדה, ואנחנו הזדמנות להגיד לה בפעם ה-17, מזל טוב, אז בעצם אני גם במובנים מסוימים ממלא מקומה, וזה גרם לנו לדחות את הפגישות. אני אשמח להיפגש עם דפני, כשהיא ביקשה פגישה, אמרתי מיד בכיף. אבל אם זה מרגיע אותה, תמסרו לה שגם אשתי וילדיי מבקשים פגישה איתי כבר די הרבה זמן, וגם להם אמרתי שרק אחרי התקציב אני חושב שנתפנה לזה. אור, רק רציתי להגיד, כל הכבוד על ההתנגדות לחוק הלאום, תמשיכו כך, ישראל לא צריכה לאבד מאופייה דמוקרטי, להפך, עכשיו שהחרדים מחוץ לממשלה, אני מצפה מכם לפעול למען כתיבת חוקה שתשקף את היהדות, אך קודם כל את הדמוקרטיה. אור, אם הנושא מעניין אותך, אני מסב את תשומת לבך שחברת הכנסת רות קלדרון הגישה הצעת חוק מרתקת, שבו היא אומרת, בוא ניקח את מגילת העצמאות, ונהפוך אותה לחלק מהחוקה הישראלית. נגדיר אותה בחוק, היא תהיה חוק היסוד. כי המגילה מגדירה מאוד יפה את היחסים בין דמוקרטיה לבין יהדות, את הצורך שלנו לבנות מדינה שגם מפוססת על חזון מנביאי ישראל, אבל גם על שוויון. שמעון סולומון מחבר יש עתיד ביקש רק שכתוב במקום דת גזע ומין, דת מוצא ומין, שזה דבר יפה, כי אומר גזע הוא לא רלוונטי ליחסים בין אנשים בשנת 2013. אז אנחנו בתוך פרויקט שאומר, במקום חוק הלאום שאני מסכים שהוא חוק בעייתי וחוק מפצל אותנו, נציע חוק מאחד שמבוסס על מגילת העצמאות. זאת אומרת, יש עתיד לא רק אומרת לא, אלא גם מציעה יוזמה יפה. במקום זה אני מציע לך אור לעקוב אחרי זה. שחר אומרת, בחיים לא ענית עליו שאלה שלי. שחר, ובפעם שהיית מולי עם שאלה, לא שאלת שום דבר. בוריס שואל,
מתי ההורים שלי יוכלו לבוא ממקום מגורם בדימונה אליי לאשדוד בשבת? האם זה ישים לאור הסטטוס קבוע כפייתי? תראה, בוריס, אני תומך נלהב בזה שבאזורי מגורים שבהם שהם חילוניים יהיה תחבורה ציבורית. אין שום סיבה שלא תהיה תחבורה ציבורית בשבת. בדיוק מהסיבה שאתה אומר. זה לא עניין דתי, זה עניין חברתי טהור. זה עניין סוציאלי. כי הרי מי כן יכול לבוא לבקר? איזה הורים יכולים לבוא מאשדוד, לבוא לבקר מדימונה לאשדוד? הורים שיש להם כסף למונית או יש להם מספיק כסף למכונית ודלק. אז מענישים בשם הדת את ההורים העניים. אז זה יוצא שהחוק שלנו מתנגד לתחבורה ציבורית בשבת, הוא לא חוק נגד חילונים, הוא חוק נגד חילונים עניים. ואת זה צריך למנוע כי זה לא סוציאלי, ואנחנו נאבק בשביל תחבורה ציבורית בשבת באזורים לא דתיים, ואני אומר לך על זה מה שאני אומר לך על כל נושא. יכול להיות שלא מיד נצליח, אז אנחנו נמשיך ונמשיך ונמשיך, כי זה ה-DNA של יש עתיד. אנחנו לא מוותרים לעולם. אלון, מה דעתך לגבי הנושא של מס בריאות לעקרות הבית? האם אתה תומך? כן, אלון, אנחנו, בתור משרד האוצר, אנחנו אלה ששמנו את הנושא של... זה שני מיסים. אחד זה הביטוח לאומי לעקרות הבית, שזה דבר חשוב, כי זה אומר שעקרת בית, במקום שהיא תתחיל לקבל גמלה של 1,250 שקלים בגיל 67, היא תקבל גמלה של 2,300 שקלים מגיל 62. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו מייצרים מצב, מדינות, זה לא תמיד נעים, אבל מדינה, חלק ממה שהיא עושה זה היא מכריחה או מנסה להכריח אנשים לחסוך לימי הזקנה שלהם. כי אנשים אחרת תמיד ימצאו סיבה בגיל 30 או 40 או 50 להוציא את הכסף על משהו דחוף, אז המדינה דוחפת תמיד אנשים לשמור כסף לפנסיה. גם במקרה הזה אנחנו דוחפים במחינת הביטוח הלאומי לנשים, לקרות בית, לכל זאת לשים את הכסף הזה בצד, כדי שבימי הזקנה שלהם נשים גם חיות יותר מגברים, בימי הזקנה שלהם יהיה להם יותר, קצבה יותר גדולה ומגיל יותר מוקדם. לגבי הביטוח בריאות, זה אולי נשמע לא צודק לרבים, וצריך לזכור, ביטוח בריאות זה משהו שמשלם כל אזרח בישראל, בין אם הוא עובד ובין אם לא. גם חיילים משלמים ביטוח בריאות. ביטוח בריאות הוא דבר אוניברסלי, הוא מאפשר לנו לקיים מערכת בריאות מהטובות בעולם. הראיה היא שתוחלת החיים הישראלית היא מהגבוהות בעולם. זה דבר חשוב, אז זה נמצא עכשיו על שולחן הכנסת, צריך לראות איך חברי הכנסת יגיבו לזה. מר לפיד, בהצלחה בקרבות הבלימה, מאחל לך לעבור במהרה לשלב ההכרעה ולהוכיח לכל הספקנים את כוונותיך ויכולותיך. איציק, תודה רבה, ואני מעריך את זה, ואני חושב שכל יום יש קצת פחות ספקנים, וגם צריך לזכור שחלק גדול מהספקנים שיש בינינו הם אנשים עם אינטרס מאוד ברור, אז לא אומר לא לקחת אותם ברצינות, אבל לקחת אותם עם מה שקראו פעם קורטוב של מלח. שרון שואל, אשמח לשמוע מה דעתך על כך שלישראל אין שר חוץ שפועל לנרמל את יחסיה עם אירופה בעיקר. שרון, לישראל יש כרגע שר חוץ שמו בנימין נתניהו, והוא דווקא, ככל הידוע לי, פועל לנרמל את יחסינו עם אירופה. נכון שזה לא טוב שבמדינת ישראל אין שר חוץ במשרד. אני גם בשירות החוץ יש עכשיו בעיות גדולות, הם גם בכל מיני סוגים של עיצומים. יש מסע אדיר של דה-לגיטימציה כנגד ישראל, שרובו פועל באירופה. אתה רואה מה קורה באקדמיה הבריטית, אתה רואה מה קורה במקומות אחרים, זה אפילו מתחיל קצת בארצות הברית, אתה רואה באקדמיה, אוניברסיטאות כמו ברקלי, מתחיל לעלות גל אנטי-ישראלי שלא ראינו קודם, זה דברים מדאיגים. הפתרון הוא גם לעשות עבודה הרבה יותר טובה בתחום ההסברה ויחסי החוץ. אני חושב שאחד הדברים הטובים שעשינו בעניין הזה זה שבמסגרת זה שדאגנו לקיצוץ מספר השרים בממשלה, ירד הנושא של שר ההסברה, שזה היה גוף מסרבל במקום גוף שעוזר. היום יש רשות של הסברה שצריך לעבוד יותר מקצועי. והדבר השני, אנחנו צריכים לחזור לשולחן המסע ומתן, לנהל מסע ומתן לשלום. בסופו של דבר, העולם מסתכל עלינו, וחלק גדול מהכעס, אנחנו לא מבינים אתכם. אנחנו לא מבינים למה אתם לא יושבים ליד השולחן. אני אומר את זה בממשלה כל הזמן, אני אומר את זה לראש הממשלה כל הזמן, אנחנו נדחוף את זה, אנחנו ניתן רוח גבית לזה, ואנחנו גם בזה ננסה וננסה וננסה וננסה. היה דיון כמעט משעשע מול האופוזיציה בכנסת, שבו הם אמרו, איך זה שעוד לא קורה שום דבר? אמרנו, כן, נכון, אחרי שלושה חודשים לא הבאנו שלום, אנחנו מאוד מאוד מתנצלים. החוכמה היא לא לוותר אף פעם, להמשיך לנסות. ליאוז שואל, כששאלתי אותך כאן לאחר הבחירות, האם אתה מתכוון להגיש הצעת חוק שתחייב אימות בין המועמדים לבחירות, ענית לי בחיוב, אמרת לי שרן מלמד מעמותת ידיד, כבר הגיש טיוטה על הצעת חוק זה, איך העניינים מתקדמים, אני מודה ליאוז, לא כל כך מאז הבחירות הגעתי לטפל בזה, היו כל מיני, אני גם לא רואה בחירות באופק, אני מצטער לאכזב את כולם, הממשלה הזאת נראית כאילו הולכת להמשיך ולהחזיק מעמד עוד הרבה מאוד זמן, אז אני מודה שהנושא לא היה על השולחן מאז, ואני צריך לשאול את רן, רן הוא ידיד שלי, אני יכול לשאול אותו.
הילה, היי העירה, אם נוכל לראות סוף סוף הורדה ביוקר המחיה המטורף שקיים כאן. קודם כל, את צודקת, הילה. יש פה יוקר מחיה מטורף. אנחנו עושים המון צעדים. עכשיו, יש המון דברים שנראים משעממים לפני יומיים, יושבים ואיזה מתפרסמת איזו ידיעה קטנה שוועדת התחרותיות החליטה לשבור את המונופול בשוק המלט. אז זה אף אחד לא אומר לעצמו, מלט זה רלוונטי לחיים שלי. אבל זה ישפיע על מחירי דיור, זה ישפיע על מחיר של הקמת מפעל, זה ישפיע בסופו של דבר בקטנה על הכיס שלך. אותו דבר עם רפורמה כמו שמיים פתוחים, הטיסי פעם בשנתיים לחול, הטטוסי בכמה מאות דולרים פחות. רפורמת הרכב בסוף התקני רכב, שעברה כבר בממשלה, התקני רכב בפחות. רפורמת הריכוזיות שעברה עכשיו גם בכנסת בוועדת הכספים, שתפחית את כל הפירמידות, את כל השכבות של הריכוזיות במשק הישראלי, בסוף זה מגיע לסופר שלך. אז אנחנו עושים הרבה מאוד צעדים, לא את כולם התרגישי מיד, אבל את כולם התרגישי. וגם הפעולות שאנחנו מתחילים עכשיו כלפי הנמלים, אפילו כלפי חברת החשמל, שוב, זה דברים, זה תהליכים ארוכי טווח, אבל המטרה שלהם אחת, להוריד את יוקר המחיה הישראלי, לדאוג לזה שכל שקל שיש לך, יהיה שווה יותר. ובסוף, יש לנו עוד מטרה. כל מס שאנחנו מעלים היום, אנחנו רוצים להוריד בחזרה מחר. טוב, היה לי פואנטה, אז אני חושב שזה הרגע לסיים. זה עד כאן לערב. תודה שהצטרפתם אלינו. צוות יש עתיד נשאר פה, הוא יהיה פה עד אחת בלילה לענות לכם על כל השאלות. אז מי שלפני שאתם הולכים, או כשאתם חוזרים מהלילה הלבן ומהמשחק של ספרד איטליה, אנחנו פה עונים לכל מה שמטריד אתכם, ממשיכים לענות, ותודה רבה ולילה טוב וסוף שבוע נעים.